של היהודים יש מסורת מאוד ארוכה של שאיפה לשלום, וגם מסורת מאוד ארוכה של תיקון עולם. אז השאיפה הזאת לצדק באמת לא מרשה לנו, או מקשה עלינו מאוד לראות סבל של עם אחר. לנו להתנהג כבנות יענה. אז אף על פי שיש אינפורמציה בלי סוף בעיתונות על מה שקורה בשטחים, אנשים לא רוצים לראות את זה. אנשים פשוט לא רוצים לראות את מה שקורה 2 מטר מהם, מפני שהם לא יודעים איך לאכול את זה. קשה לי לחשוב שהעם שלי עושה דברים כל כך נוראים, אז אני מתעלם מזה. אני אומר, אני לא רוצה לראות את זה. יותר קל לי לדבר על אי צדק בסין, מאשר מה שנעשה בחצר האחורית שלי, או כמה קילומטרים מהבית שלי. מבחינת פחדים, כן, יש לנו פחדים מאוד גדולים. אני קצת פוחד להזכיר את השואה, כי אנחנו הרבה פעמים באמת משתמשים בשואה באופן שמתחיל להיות כל כך בנאלי, שאנשים מתחילים לא לסבול את זה, ועושים זילות של השואה, ואז גם הפלסטינים לפעמים משתמשים במושג שואה לגבי מה שקרה להם בנקבה. מה שקרה בנקבה היה דבר איום ונורא, בלי שום ספק, אבל זה לא היה שואה. אף אחד לא בנה מחנות ריכוז, ואף אחד לא התכוון להשמיד את כל הפלסטינים. היה בזה אי צדק, גירשו אנשים, הרגו אנשים, זה לא שואה. אבל בכל זאת, הסבל שלנו בכל ההיסטוריה הוא... אני לא יכול להגיד שזה עובר עם הגנים, אבל אנחנו ירשנו את זה, ההורים שלנו ירשו את זה מההורים שלהם, והעבירו אלינו את הפחד, והיהודים מרגישים... ניר. יבינו את הפחד הזה.